חתן, חתנים שבחבורה. אני מאוד שמח שדנית החליטה להתייחס אלינו סוף סוף, כי עד עכשיו שמענו רק על קלות, מה הן לובשות, איך הן רוקדות, מה הן בוחרות, והנה, עכשיו מדובר בנו. זה לא רק אני, כן, זה כל הקלות, אתה יודע, ככה זה הולך פחות מתייחסים לחתנים, כמו שאמרתי מקודם. הוא מגיע כמו אורח. כן, מסיבת הפתעה כזה בכיף, אתה יודע. כן מאוד. אז ממי, סידרנו גם בשבילך. סידרנו, בשבילך. כי אתה כבר חתן. סידרנו בשבילך. שבעצם כל מה שאתה צריך לעשות זה להגיד כן. אני אתן לך הזדמנות ואני באמת רוצה לראות מה את מציעה. אוקיי, אז אני מציעה את מברוק עליך יא אריס מברוק. יפה, איזה שיר מרגש. זה בעצם שיר החתנים האולטימטיבי מבחינתי, והשיר היחיד במצעד הזה שהוא לא בעברית. עקרונית זה השיר שמלווה את החתנים לחופה, אבל הוא גם להיט רחבות ענק. אז הנה, מברוק עליק, יא אריס. עלק. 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 מברוק עלק. שלך, להרים את הכף ולנעוץ אותה בעוגה. ממי זאת לא הצלמות שלי, זה כי אני רוצה לשמור על הגזרה שלך, אתה יודע, כדי שהחלפת חתן תתאים כמו שצריך, וגם כמובן כי אתה ספורטאי מצטיין. אז תתאפק ממי עוד קצת, כי נשארו עוד 3 שירים עד לרגע הגדול. בעצם יכול להיות שהרגע הגדול הגיע, כי במקום השלישי נמצא שיר שאני אישית מאוד אוהבת, הוא לגמרי אופציה בשירי הסלואו. בחתונה הדמיונית שלך. בחתונה שלנו, אבל אני עוד לא החלטתי לגבי זה. זה שיר דווקא שאני מאוד רוצה להקדיש לך. קחי את הזמן, במקום השלישי נמצא שלומי שבת עם השיר השני של שלומי במצעד. קודם היינו עם איידה המקפיץ, ועכשיו עם השיר המרגש, בראשית עולם. שיר שנכתב במיוחד בשביל להיות שיר חתונה וגם הצליח לו מאוד. שיר מצמרר. האמת שכן, אני מתה על השיר הזה, מה אתה אומר? מתאים? מתאים לך? כן, נראה לי שכן. את יכולה להמליץ לך, יש לך מחר חתונה שלך, חתן? כן, אבל אפשר גם אנחנו, זה בסדר. אפשר שאנחנו נבחר בשיר הזה. אני מאמין שהוא יהיה מאוד ישן עד שנתחתן. למרות שזה יפה, יש פה מ-88, 87. זה לא משנה, אותנטיות זה דבר מאוד יפה בחתונה. שם בראשית עולם עמדה חווה אוהבת מולה. אנחנו מתקרבים לסוף המצעד, איזה כיף, במקום השני אנחנו עם עוד שיר חופה קלאסי ובכלל קלאסיקה ארוכת שנים, בלדה על זמנית של 2 מהזמרים הגדולים של ישראל, אריק איינשטיין ושלום חנוך, הוציאו ב-1999 את האלבום המשותף שלהם מוסקט, ומתוך יצא השיר הזה, גיטרה וכינור. וואי, אתה ממש מתלהב מהשיר הזה, שיר מטורף! כן, אז בוא אני אספר לך, אני מתה על השיר הזה. בגלל זה, אני אוהבת אותה. אני אוהב כל מה שאת אוהבת. אני יודעת, החיים שלי. מכיר אותי הכי טוב. למה בלי תחיל? למה בלי תחיל? יפה. אז מאז הפך השיר לשיר כמעט חובה בכניסה לחופה, אז עד שתמצאו את הגיטרה או את הכינור שלכם, או אם כבר מצאתם אותם, כינור שלי, קבלו את אריק ושלום. זה הגיטרה שלי. בדירה קטנה חשוכה מעט. הגענו למקום הראשון ולשיר האחרון במצעד 25 שירי החתונה הגדולים. מה אני רוצה להגיד לך שאני חושבת שהחזקת מעמד מאוד מאוד יפה. אני גם חושב שהצלחתי להחזיק מעמד, תודה דנית, אני לא מחותן עדיין, רווק לחלוטין יוצא מפה. אז במקום הראשון במצעד שירי החתונה שלנו נמצא שיר שיצא בשנת 2014, הוא מיד הפך להיות להיט היסטרי. קשה להאמין שהייתם בחתונה בשנה האחרונה ולא רקעתם לצליליו או זזתם בשולחן עם המזלג והסכין. נכון מאוד, אז פאר טסי הוציא לא מעט שירים לפניו, אבל דרך השלום הוא זה שסלל לו את הדרך הבטוחה והרחבה, וכנראה שישאר איתנו עוד הרבה זמן. אז איך את מסכמת?
איך אני מסכמת? קודם כל מאוד עצוב לי שנגמר המצעד הזה. באמת, אני שמח, ידעתי עוד 2 שירים ואני נכנס לפה רב. קודם כל, אתה יודע, יש לנו עוד קצת, אז אולי עוד מעט תיכנס לכאן רב. אבל אתה יודע, ממי, יש לנו, זה לא שנגמר ביני למה לצפות, יש לי למה לצפות עוד לאירוע שלנו, אתה יודע. אז בואי נחתוך ישר לסוף. אוקיי, אז תסוף את כולה בבית. ממי, בסוף הבטחתי לך שתוכל לאכול קצת מהעוגה, אז איזה השקעתי, והנה פאר טסי, דרך השלום, ומזל טוב.